בסדר גמור. איך אתה מסביר את ההבדלים? כל יום זה יום שונה ויום חדש, וכל משחק מתפתח שונה. היום הם נכנסו מאוד חזק למשחק ועם ההתלהבות של הקהל. הם רצו והרגישו משוחרר, ואנחנו לא הגבנו לזה כמו שצריך. וזהו, ועכשיו אחרי עוברת לתל אביב, עם הקהל שלנו, עם העולם שלנו, וזה סיפור שונה שם. אם אתה יכול לשים את האצבע, מה בדיוק היה ההבדל? זה היה כדורסל או שזה היה בעצם מבחן פסיכולוגי? אני חושב שזה שילוב, אבל בסופו של דבר מה שקובע זה מה שעל המגרש, וזה כדורסל, ובגדול לא שמרנו כמו שרצינו, לא ברמות האלה, ואנחנו צריכים לשפר את הפרמטר הזה של ההגנה. צריכים לשמוח על הניצחון שלקחנו או מאוכזבים שלקחנו 2-0? אפשר לסמוך על הניצחון שלקחנו, אבל שוב, אנחנו לא באנו היום כדי להפסיד, ורצינו לנצח גם את המשחק הזה. ואני חושב שהם היו היום אגרסיביים מתחילת המשחק, ומבחינה הגנתית נפלנו. אבל הסדרה עוברת עכשיו לתל אביב, ואנחנו עם הקהל והאווירה שבנוקיה, אנחנו צריכים לבוא יותר אגרסיביים ויותר אינטנסיביים, וכמובן להוריד אותם את הסקור שלהם מבחינת נקודות. ואם אתה באמת שם את האצבע, מה בדיוק היה ההבדל בין שני המשחקים? שוב, אני חושב שמבחינתנו כל משחק זה משחק שונה, אבל היום בייחוד לא הצלחנו לעצור אותם במהלכים שאנחנו עוצרים. אנחנו נעשה את ההתאמות למשחקים הבאים, ואני מקווה שבמשחקים הבאים נראה הרבה יותר טוב מבחינה הגנתית.